בעונה הראשונה, בדיוק היום נזכרתי בזה, סצנת המכות שלי ושל עמוס בסוף העונה, זה היה נהדר. בצנו אחד לשני במלוא הכוח, בתוך מכונית קטנה, זה היה מקסים. לאיפה אתה מגיע בירושלים? קטמון. אתה יודע איזה קו מגיע משם למרכז העיר? כן, קו 13. נורא בא לך להגיע למרכז העיר תוך 5 שעות. הוא עושה סיבובים? בכל שכונה אפשרית. זה לא כזה נורא, את יכולה גם לקחת קו 4. והוא לא עושה סיבובים? לא, הוא רק מגיע פעם ב3 שעות. אתה מגזים? אני מגזים. אני? חצוף. סליחה, אמרת משהו? כן, אמרתי שאתה חצוף. חבר'ה, תשמעו, כאילו, זה ממש לא... זה, אני פשוט אקח מונית. עכשיו, מה שאתה רוצה להגיד לי, או שאתה רוצה להמשיך למלמל פה כמו איזה שפן? אני מקשיב, אתה מקשיב? אתה מקשיב, נטי, אתה בחיים שלך לא הקשבת אליו אחד חוץ מלעצמך. זהו, סיימת? אפשר לנסוע? לא, מה קרה? מה, אתה אומר לגנוב לעוד מישהו את החברה שלו? של מה? כבר גנבתי שלך, זה היה מה זה קל. היי, היי! הסצנות שזכורות לי ושהיו חזקות גם בגלל הפידבק שקיבלתי וגם בגלל ההנאה שלי בצילומים היו באמת הסצנה של הגרוש נטוש, כל הפרק הזה עם אחות של רעות, עם אלישבע. זאת אחותי הקטנה, אלישבע. נעים מאוד. את ואמיר קוראים לכם משהו? מה, אני מזמינה אותך להיכנס איתנו לסרט ואתה מתחיל עם אחותי? הסצנה הזאת שהיא אומרת לי, לא מתאים, ואני בא כולי כאילו... לא מתאים, למה? כי אתה גרוש, ואם לא הייתי גרוש, גם לא מתאים. כאילו, סתירה לפרצוף. אני לא מעוניינת שניפגש יותר. מה, בגלל שלא סיפרתי לך? בגלל שאתה גרוש. עוד פרק בכלל שזכור לי לטובה. הוא מאוד חזק לי גם בגלל שזה היה סבא מאיר הזה שמדברים עליו, שאני שם את הכובע המטופש הזה, זה סבא שלי באמת קראו לו מאיר, והוא באמת הלך עם כובע כזה. דווקא יפה לי. מה? אתה נראה כמו סלח שבתי. לא, נכון. דווקא מזכיר ככה את סבא שלי מאיר. זה היה בשבילי פרק חזק. גם כל הפיוטים האלה הם פיוטים שאני הבאתי מבית כנסת של סבא האמיתי שלי, בית כנסת הטוניסאי. הפיוט הזה, אל אדון, זה פיוט משבת בבוקר. שמחים בצאתם, ששים בבואם, עושים בהמה רצון קונן. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל הנשמה. יפה מאוד, באמת, יש לך את זה, זה... רואים שזה זורם לך בדם. אז גם, כל הפרק הזה היה לי מאוד מאוד אישי, מאוד מאוד חזק. להרבה אנשים הוא נראה מטופש. אבל לא, בגלל הכובע הזה, כולם אומרים לי, הכובע מצחיק הזה ששמת בפרק זה. אני לא מבינה, מה, אתה הולך עם הכובע הטיפשי הזה בכוונה? כדי להביך אותי? איך זה קשור אלייך? אנחנו לא קשורים. אתה בא לי. כן, אבל אני לא אומר לך עם איזה כיסוי ראש ללכת. כי אני לא הולכת עם כובעים של חורנים. טוניסאים. חורן זה בכלל סוריה גבול טורקיה. קודם כל, אני נורא זוכרת ואוהבת את הסצנה ש... אני חושבת שזה כבר בפרק הראשון, בעונה הראשונה. שהיא פתאום מגלה את הרופא החתיך, שהיא חושבת ש... אני ממש זוכרת את הסצנה הזו שהם הולכים ברחוב אחרי הספיד-דייט והיא כולה מוארת ומרגישה כאילו הנה היא מצאה וזה וזה. הסיכוי היחידי שלי למצוא עכשיו מישהי זה אם היא מורדמת ומונשמת בחדר ניתוח. מה זה? בדיוק דיברנו על העבודה שלי. צריך לגבור במיון. ואחר כך כאילו את הסצנה, כמה פרקים אחרי זה, שהיא באה והיא אומרת כאילו... שהיא מתוודה על האהבה שלה, ומעמידה אותו ככה עם האמת מול הפרצוף, שהתמודד איתה. היה בזה משהו נורא נורא חזק בעיניי. למה את צריכה לעשות קידוש בבית כנסת? הוא אמר לי לעשות קידוש במקום להגיד לך ש... שאני אוהבת אותך. אז יופי, אפשר להמשיך כרגיל, לילה טוב. טוב,
יש משהו שמלווה אותי בכל העונות, שמאוד מאוד זכור לי, בלתי נשכח כמעט, זה נסיעות על הטוסטוס, שאני לא בדיוק טובה בזה, נגיד את זה ככה. אני מסתדרת עם זה, אבל אני לא, זה לא בא לי מלידה הדבר הזה. אז באמת כל הסצנות שצריך זה, אני קצת לפני זה לחוצה, אם זה יעבור בשלום, אני לא אפיל אף אחד או את עצמי, אבל בסוף זה עובר, אז זה בסדר. אתה חושב שיש לנו סיכוי ביחד? אני חושב שכן. אני מקווה שכן. הסצנה עם אורי, סלש רואי, על הגג, זאת הייתה סצנה שהיה ממש כיף. להיות בה, כי היה חושך וירושלים מדהימה, והיינו שמיכות, אז היה כזה חמים ונעים, וגם היינו מאוד קרובים מבחינה של מה שאנחנו צריכים לשחק שם. זאת הייתה סצנה ממש שהיה מאוד נעים, כל הזמן נעים. בעונה שנייה, אני לא זוכרת הרבה מהעונה הזאת, אבל אני זוכרת שכל הזמן הסתובבתי ברחובות. ביום, בלילה, שכבתי על ספסלים, הלכתי במדרחוב, חזרתי, וכל פעם אנשים נתקעים בי ואני מסתכלת ואני... כל הזמן יש לי איזה מבט זוי בעיניים, אפוף. אף אחד שפגש את ראיה, או שנתקל בה במקרה ברחוב, לא יכול היה לעלות על דעתו שהיא חולה במחלת השכחה הנודדת. הסצנות שהכי היה לי כיף צלם בעונה השנייה, זה אני חייבת שיהיה לי בן משפחה בכל עונה שיהיה איתי. אז הייתי עם הכלבה שלי, בילי. אני סופרת, בילה. אני סופרת. באמת הכלבה שלך? הכלבה שלי, שבהתחלה לא רצו אותה בגלל שהיא זקנה ועייפה, והביאו לי מין איזה כלבון כזה מעולף, קטן כזה, צווחני, ואני פשוט לא הסכמתי. כי היא שחקנית אופי. אני באה, מה את נובחת? באמת, היא עמוקה, יש לה עיניים מדהימות, היא עוברת מצלמה מדהים. ישנה? מה שמך? שאלה ראיה את האישה הנמוכה. בילה, ענתה האישה בקול ברור. ראיה הבינה. סוף סוף מישהו מדבר בשפה שהיא מבינה. זהו, היה לי ממש כיף להצטלם איתה. היא שחקה מדהים דרך אגב. ממש הפתיע. יופיע ברולר סיום? כן, בילי, בילה. שתדעי לך, בילה, אני חושבת שהקטע שלך הכי טוב.